בעצם קיומה הם נפלאים. בצורה בלתי תלויה, בצורה אובייקטיבית, באובייקט עצמו, לא באופן שאנחנו רואים אותו, אלא באדם עצמו, נמצא כל המקור לאושר והרווחה האישית שלנו. זה בערות שמשולבת, בערות שמהווה בסיס להשתתקות, אבל בואו נתחיל בבערות. בערות שמאמינה שיש מישהו שם שמתקיים לדוגמה כגילה או כיאקי או ככזה או אחר, שמקיימים כהווייתם, בלי שום קשר לאופן שבו אני רואה אותם. יש אנשים שקרובים לליבי ויש אנשים שמפריעים לי. הם מופיעים לתודעה כאילו שמתקיימים או כקרובים, או כאויבים, פעם בן אדם עצמו, לא באופן שבו אני רואה אותם. זו בערות שמאמינה בקיום עצמאי, ובאותו אופן, בדברים שאנחנו חווים בחיי היומיום, הבית, המכונית, הטלפון, האוכל, הרעיונות שיש לנו, אנשים שאנחנו פוגשים לאורך היום, כל דבר מופיע לנו עם החזות הזאת של קיום בלתי תלוי. בלתי תלוי בתודעה שרואה אותו, שרואה אותם, שמקבעת אותם באופן מסוים, שמשליחה למשהו מסוים. דברים נראים עבורנו כאילו שמתקיימים לגמרי באופן חיצוני לתודעה. ואנחנו מגיבים לזה, מגיבים לחזות הזאת, מאחר שמתקיימים באופן חיצוני לתודעה. לדוגמה, כסף, ממון, יש בו דבר טוב, מופיע לי לתודעה כאילו זה יהיה המקור לכל הראש, לכל הכיף והרווחה האישית וההנאה והביטחון שיהיה לי בחיים. יש לזה עוצמה לתת לי את כל מה שאני רוצה בצורה בלתי תלויה בכסף, בממון עצמו, ולכן תשוקה עולה. אני רוצה את זה. תהליך עצמו הוא יותר מסובך, אני כאן הופך את התהליך הזה ליותר מופשט, רק כדי ליצור איזשהו בסיס לדיון של היום. אבל זאת הבערות שמאמינה שדברים מתקיימים מחוץ לתודעה בצורה אובייקטיבית. איך אנחנו עד כה דרך אגב? שאלות? כן. ידיד? אני רוצה לשאול לגבי אני, הדבר הזה שאתה אומר שנדמה לנו שהוא קיים בפני עצמו, הוא לא תלוי בתודעה. אני אומר ששתמיד מדברת כמו כל הדברים כשמדברים על clear mind, כשמדברים על הדבר שממשיך בסופו של כל התהליך, מה שנשאר בפני עצמו, מה שנשאר שם, שהוא לא תלוי, לא? אוקיי, אז אני אחזור לשאלה עבור אנשים שאולי לא שמרו את הכל, אבל גם יש לנו פה הקלטה, אז גם שהשאלה תהיה להקלטה. כנראה שאני לא אצליח לחזור מילה במילה, אבל אני חושב שהבנתי את המהות של השאלה. אז השאלה היא, כשאנחנו מדברים על כך שמדברים על איזשהו אני או עצמי שלא קיים, זאת אומרת, אבל בסופו של דבר יש משהו שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים, בדוגמה. ואנחנו מדברים על זה בשפה הבודיסטית, clear like mind. אז זה נראה כאילו שיש משהו שבעצם הוא זה שאני שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים, שמתקיים באופן אמיתי, אפשר לומר. כי תמיד הרגשתי שהתשוקה למי אתמול נלכה לדבר, מי שמחוץ לתודעה, שהיא תשוקה כאילו זאת אומרת שיש איזושהי תשוקה שנמצאת שם, אבל היא מבוססת על משהו שממשיך, איזה משהו שהיה ושיהיה. אוקיי. אז יש פילוסופיות שונות בתוך הבודהיזם, שמנסות למצוא את האני האמיתי הזה, שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים. יש פילוסופיות שאומרות שאם אני לא אצליח למצוא איזה משהו ש... את האני הזה שמחבר בין החיים האלה לחיים הבאים, אני פה לגישה שהיא ניהיליסטית, שאומר שהאני הזה לא קיים בכלל, ומעבר לזה גם כל התיאוריה של קרמה לא תעבוד, כי לא יהיה מה שיחבר בין החיים האלה לחיים הבאים.
ולכן כשאנחנו מחפשים את האני האמיתי, לא כזה שמתקיים כאמיתי במובן הזה שיש truly existent, אבל יש, אפשר לומר שיש את האני בחיים האלה, אני זה יאקי, קארצו, אבל אני, ובהבנה הטיבטית, או בתיאוריה הטיבטית, אני מבצע פעולות בחיים האלה, אני יכול, בוא נגיד שאני פוגע במישהו, אני הורג מישהו, במובן, באמונה הבודהיסטית, פעולה שלילית כזאת מייצרת תוצאות שליליות גם בחיים הבאים. יכול להיות בחיים האלה, אבל בעיקר גם בחיים הבאים. אם אני לא אצליח למצוא את האני שמבצע את הפעולה בחיים האלה, ואני שחווה את הפעולה בחיים הבאים, אם אין קשר ביניהם, אז איך קרמה עובדת? היא לא יכולה לעבוד. כל התיאוריה של קרמה בכלל לא תפעל. אז יש הרבה מאוד פילוסופיות בודיסטיות שאומרות שכשאני מחפש את האני שמקשר בין החיים האלה לחיים הבאים, מה שלוקח את הקרמה מהחיים האלה לחיים הבאים, מה שעובר בין מהחיים האלה לחיים הבאים זו תודעה. ולכן, תודעה. ובפילוסופיות שונות קוראים לתודעה הזו באופן שונה. יש כאלה שקוראות לו עליה consciousness, או תודעת עליה, ועליה זה מושג בסנסקריט, שמשמעותו הוא בסיס, התודעה הבסיסית ביותר. היא זאת שעוברת מהחיים האלה לחיים הבאים. יש כאלה שאומרים שהתודעה הבסיסית הזאת לא קיימת, אבל מה שקיים זה תודעה מנטלית. היא עוברת מהחיים האלה לחיים הבאים. כשמסתכלים על זה בנקודת מבט של טנטרה, אז אומרים, אנחנו אומרים שמה שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים זה תודעת אור צלול. אז יש כאלה שאומרים, זה אני שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים ולוקח איתו את הקרמה, וזה אפשר לומר אני האמיתי. אבל אז כשאנחנו מגיעים לאסכולת המדיאמיקה הפרסנגיקה בתוך הפילוסופיות הבודיסטיות, גם המדיאמיקה הפרסנגיקה אומרת שזה נכון שתודעה עוברת מהחיים האלה לחיים הבאים, יש המשכיות. וניתן לומר שקרמה עוברת עם התודעה, אבל אני האמיתי הוא לא תודעה. כי אם אני אחפש את האני האמיתי, מי שהופך אותי להיות מי שאני, אני גם לא אוכל למצוא אותו בתוך התודעה. אז יש המשכיות, אבל אני הוא לא התודעה שלי. קודם כל בשפה שבה אנחנו מתדיינים, אנחנו מפרידים בין אני לתודעה שלי. אם אני זה התודעה שלי, איך אפשר לדבר על תודעה שהיא שלי, תודעה של אני. אני ושלי יכול להיות אותו דבר בעצם. אבל מעבר לזה, כששואלים, כשאנחנו בוחנים את, מנסים למצוא את אני בתוך התודעה, האם אני תודעה, אם אני הוא תודעה, האם אני תודעה שהיא יודעת, האם אני תודעה שהיא לא יודעת, האם אני תודעה שהיא שגויה, האם אני הוא תודעה חיובית, האם אני איזשהו מרכיב תודעה, האם אני מרכיב, האם אני תודעה ראשית, האם אני תודעה של אתמול, האם אני תודעה של היום, כשמנסים לבחון את התודעה מזוויות שונות, אי אפשר למצוא תודעה אחת ספציפית שהיא האני הספציפי שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים. אז ומעבר לזה, אסכולת המדיאמיקה פרסנגיקה אומרת שכל דבר שנחפש אותו, לא נוכל למצוא אותו בתוך הבסיס עליו אנחנו מתייגים שם. מה שנקרא בסיס הקיום. אז מה, על בסיס התודעה שלי אני יכול לומר אני. אני יכול לתייג אני. ואני הזה עובר מהחיים האלה לחיים הבאים. אז לא רק שהתודעה שלי עוברת מהחיים האלה לחיים הבאים, גם אני שמתויג בתלות בתודעה עובר מהחיים האלה לחיים הבאים, הוא זה שיוצר פעולות בחיים האלה, כמה בחיים האלה, והם חווה את התוצאות שלהם בחיים הבאים. אז לסיכום, אני חושב שזה קצת מסובך, אז אם אתם הולכים לאיבוד, אל דאגה, זה לא... לא תכננתי להיכנס לתוך לנקודה הזאת עכשיו, אז אפשר לומר באופן כללי שמה שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים זה תודעה. אבל מעבר לזה יש גם אני שבא ביחד עם התודעה שעובר מהחיים האלה לחיים הבאים. אני הוא לא יאקי, הוא לא קארצון, הוא לא איתי, אלא רק אני. אני שלא ניתן למצוא אותו בתוך הגוף לתודעה, אבל הוא עדיין קיים. רק אני. אני בלבד. מיר-איי. כן, מיר-איי. אוקיי, אז דיברנו על סבל אמיתי והיפסקויות אמיתיות. סליחה, מקורות אמיתיים. איפה יש פה שעון? שאני יודע מתי לקחת הפסקה? אין שעון. מה השעה עכשיו? 11. מתי התחלנו? 9:30, נכון?
נראה לי בעשר. אתם רוצים, רוצות הפסקה? כן, אוקיי. בוא נצא ל... אני אומר 10 דקות הפסקה, כי אני יודע שתחזרו אחרי 15 דקות. אז ניקח 10 דקות הפסקה, וננסה לחזור לפני 15 דקות. זמן עוד. כן, זמן עוד.